אל תמחקי את זה, זה בן זונה. הבלתי את הפוסטמה. אמא, איפה אני שם את זה? תקליט שאני שם את זה. מה לא מצחיק? זה בן זונה, מה קרה לך? אני שם את זה פה סביב. זה הסניף. יום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא עליהם לעשות. ברוך אתה מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו, בעבר רצון ונחלנו, זיכרון מעשה בראשית, תחילה מקראי קודש, זכר ליציאת מצרים ושבת קודשך, בעבר ורצון ונחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. הילדים שלי בעתיד, תסתכלו. אבא פעם היה בשיער. אמרת לי לראות אותך. תחזיק את זה. רגע. עכשיו צריך לעשות... רגע, שנייה. נו. תחזיק. תביאו מראה. עוד איתמר, קדימה. הוא שמן. עד לשם. 1, 2, 3! חנין, א' פתח תקווה. הנה, הוא גר ברחוב ליברט. קדימה, לוקה בעבודה. יאללה, 2, 3, חזור! ולהקדיש את כל כוחותיי ואף להקריב את חיי להגנת המולדת ולחירות ישראל. אני נשבע אני נשבע